פרשת ויצא. הנושא מעלת הצדיק והבן תורה. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה. שואל רש"י הקדוש, אם כתב וילך, אז בטח שהוא יצא. יצא והלך. מי שהולך הוא יצא. אז אומר רש"י הקדוש, למדך שבזמן שהצדיק כאן בעיר, הוא הודה, הוא זיווה, הוא הדרה. יצא, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. הסביר המהר"ל מפראג, הצדיק בכוחו להשפיע בתורה, בחוכמה, במידות. לכן הודה זה שבח והודאה להשם יתברך, זיווה זה חוכמה, הדרה מידות והדרת פני זקן. אך מדוע רק יציאת הצדיק עושה רושם? למה לא כשהוא נמצא בעיר? לא, כשהוא יוצא אז מתחילים להרגיש את גדלותו והזיוו, הדרו, אבל כשהוא בעיר לא מרגישים, למה לא? ועוד, הלא יעקב אבינו, הוא היה מסוגר, תמון, בישיבת שם ועבר 14 שנה, ואין איש מכירו, אף אחד לא מכיר אותו. מי מכיר אותו? וגם לפני כן, איפה הוא היה? הוא היה בבאר שבע, מה הוא עשה שם? ויעקב, איש תם, ישב אוהלים, ישב ולמד תורה. לא היה רב ראשי ולא היה ראש ישיבה, ישב ולמד תורה. אז מי הכיר אותו? מי ידע? אז מה אתה אומר? הוא זיווה או הדרה? איפה? איפה? מי ראה אותו? מגיע לזה. שכוח. אכן, מגיע לבעזר השם הזה. אכן, יש כאן יסוד גדול ועצום שצריך לדעת את זה לכל הדורות. רגילים העולם לפאר, לשבח ולהכתיר רב המעורב בין הבריות והמשמש בתפקיד ממלכתי, רב העיר, דיין, ראשון לציון, או כולם, בכל העולם. אבל אם זה אחד אברך, אברך. לפעמים אני שואל את הבחור, מה אבא שלך עושה? הוא אומר לי אברך. זהו. אברך? אתה יודע מה זה אברך? הוא רב? לא, הוא יושב ולומד. הם לא עושים מזה עסק גדול. הוא לא הרב הראשי. וזה חמור מאוד. ליצני הדור אומרים, מי אהנו רבנן? אלה יושבים, למדים, בטלנים, אלה שלכו לצבא, שלכו לעבוד. מה הם עושים? מה הם תורמים לעם ולמדינה? כל הבחור ישיבות האלה. אוכלים, נהנים מכספנו, לא נוטלים שוויון בנטל. בפרט יעקב אבינו, איש, תם, יושב, אוהלים, יאללה, תצא, תעשה משהו, מה אתה... ככה לצערנו העולם טועה. טועה. אם הוא יבוא עם גלימה, יבוא עם זה, זה הרב של... איזה קו... אברך, אברכון. רבותיי, זה טעות גדולה. בפרט כמו שאמרנו יעקב, הוא היה טמון 14 שנה, מנותק מכל העולם. מי מכיר אותו? אז איפה הודה, זיווה, הדרה? איפה? כל היום בתוך הישיבה. מי רואה אותו? אלא רבותיי, צריכים לדעת. הברכה והשלום של כל העולם הוא המגן על העיר מבחינה ביטחונית וכלכלית. זה האברך הזה שיושב ולומד תורה, אותו ילד שלומד בתלמוד תורה, אותו בחור שלומד בישיבה, הם המגינים של הדור, הם הצבא ששומר על הצבא.
הם צבאות השם. קשה להאמין וקשה להרגיש. לא מבינים. מה אתה אומר? כן, כן, בזכות הצדיקים האלה אתה חי. בזכות זה אתה, אתה, אתה שורד. ואנחנו רואים היום, רוצים להרכים ממשלה. בעצם כל הממשלה לא קמה עד היום, פעם ראשונה ועכשיו ומי יודע מה אחר כך. כל החרדים. ברגע שאתם תדעו, החרדים הם מקימים את המדינה, הם מחזיקים העולם, אז ממילא הכל, הכל יזרום. אבל לא, הם לא רוצים, לא רוצים לשמוע, רק לא לתת להם, לא לקחת הבחורים לגיוס וכולי וכולי. אדוני, ככה ממשלה, גם אם תקום, לא תחזיק מעמד. מי שמחזיק את המדינה, את העולם, זה הבני תורה. ולכן, לא מרגישים מה מעלותו של הצדיק, אבל כאשר הצדיק נעלם, יוצא מן העיר, אז כולם מרגישים. איך מרגישים? פתאום הכלכלה מתמוטטת, הביטחון נהיה קשה, בעיות. אני מספר את זה תמיד. סיפר לי בחור. בחור, כשהיה אביו לומד, כל יום תנ"ך עם ראש הממשלה של אז מנחם בגין. אבא שלו היה לומד אותו כל יום תנ"ך. היה קובע עיתים. הבחור הזה, הוא סיפר, הוא שאל את ראש הממשלה. אמרו, תגיד לי, כבוד אדוני ראש הממשלה, הוא היה עם אבא שלו, מה הבחור ישיבות האלה עושים במדינה? מה הם עושים? סתם בטלנים. אמר לו ראש הממשלה דאז, שתוק! אלה מחזיקים את היהדות. בלעדם לא נשארים יהודים. זה העם ישראל, זה הבני תורה. היה שמעון פרס, היה נשיא המדינה. הוא היה נשיא המדינה. הוא לא היה דתי. הוא היה מהשמאל. הוא היה נשיא המדינה. היה כנס. ודיברו, אני יודע, בני ישיבות אז היה, אמר להם, דעו לכם, בני הישיבות הם מגיני האומה וממשיכי הדורות, מאז ומתמיד, כי מציון תצא תורה ודבר השם בירושלים, אלו דבריו. אז תבינו, אלה שהם ישבו בהנהגה של המדינה, הם ידעו את האמת לאמיתה. ראש הממשלה היה אחר כך אריק שרון. הוא אמר, אלה, אני מצטט את המילים שלהם, אם לא היו בחורי ישיבות, לא היה עם ישראל. לא היה עם ישראל. בתכנסיות זה היה מוזיאונים. מוזיאון, פה היה הזקן ההוא, תמצאו כמה זקנים, מקלות וזהו. לא תמצאו שום דבר, אין מניין, כלום. מה, תמצא כשר? איפה כשר? מי מדבר על זה? הנה, עכשיו עושה מחלל את השבת, תל אביב, להתחיל לנסוע בשבת, להתחיל זה ולמכור בשבת וכל ה... מה זה השם? הקדוש הוא יפר זממם, יפר עצתם, לא יקום ולא יהיה. וכך הם רוצים. כאשר יענו אותו, כן ירבה וכן יפרוץ. כמה שהם נשים נגד, דווקא נהיה הפוך. הפוך על הפוך. כי מפני שהם בני תורה, התורה והשבת, היא מחזיקה את העולם. סיפר, היה איזה גר צדק בארצות הברית, בעיר מונסי, בניו יורק. הוא בנפצע, קיבל נכות והיה מקבל משכורת, קצבת נכות כל חודש. אבל מה? כל כמה חודשים היה צריך לעבור, להביא אישור מהרופא שעדיין הוא נכה. נו, אחרי מספר שנים, הולך לרופא, אומר לו, תשמע, אתה בריא, גמור, זהו. אין עוד קצבה. והפסיקו לו את הקצבה. אבל הוא התחיל ללמוד תורה, והוא צריך כסף. מאיפה הוא יחיה? אז הוא הגיש ערעור לבית המשפט. בית המשפט שלל אותו, אומר לו, מה אתה רוצה? אתה בריא, לא מגיע לך. רוצה ללמוד, תלמד, אל תלמד, דרך לעבוד. הגיש ערעור לבית משפט העליון. והשופט כעס עליו.
אומר, תגיד לי, אתה רוצה לשחות את המדינה? מה, אתה בריא, מה אתה רוצה? הוא אומר, אבל אני לומד תורה, ואני רוצה להיות תלמיד חכם, ואני צריך פרנסה. הוא אומר לו, מה? אתה לומד תורה? אתה רוצה להיות תלמיד חכם? אתה תקבל פרנסה קצבה חודשית כל החיים שלך, שאתה לומד תורה. כך הוא אמר. והסביר. הוא הסביר, מה זה, זה לא חוקי. לא. כיוון שאתה שירת בצבא ונפצעת, סבלת, מגיע לך. אבל לא בגלל זה. אז הוא הסביר כך. הוא היה מפקד, לפני שנהיה שופט, היה מפקד בצבא האמריקאי, בתור, בחיל הים. והייתה שם איזו קבוצה גדולה, ששירתו בצוללת בלב ים. 10 חודשים היום בתוך הים. אתם יודעים מה זה בתוך הים? כמו דגים. הם לא רואים שמש, לא רואים אור, לא רואים, לא נושא. שום דבר, הם ממש בתוך הים. הרבה מאוד קיבלו דיכאון. והיו צריכים טיפולים ואטרקציות להוציא, לשחרר אותם מהדיכאון. המפקד הזה רואה 3 יהודים, שומע, קבוצה של יהודים, שומע מהחדר שרים ומזמרים ושמחים. הוא נכנס, פתח את הדלת, ראה אותם שווים על ספרים ושמחים, לא מדוקאים ולא מיואשים ולא כלום. שאל אותם, תגידו, מה אתם עושים? איך אתם, מה אתם שמחים? אלה, הם הללו בוכים והללו צוחקים. איך זה? הם אמרו לו, אבל אנחנו לומדים תורה, והתורה, פיקודי השם משרים, משמח אליהם. התורה משמחת אותנו. ומה אתם לומדים להם? אנחנו רוצים להיות תלמיד חכם. ככה זה. התורה עושה שמחה. התורה, מי שתלמיד חכם, הוא עושה שמחה. אז אם אתה הולך להיות כמו אלה, מגיע לך שהמדינה תפרנס, תסבסד אותך, תפרנס אותך, אתה תלמד תורה. תראו, גוי, שופט באמריקה, מבין מה זה ערך של תורה. מה זה בן תורה, מה הוא. אז זה כתוב, כל מקבל עליו עול תורה, מעבירים ממנו עול מלכות ועוד דרך ארץ. והנה נראה רבותיי. כשמרים הנביאה מתה במדבר, פתאום אין מים, אין גשם, גשם לא היה אז, אבל היה בעירה של מרים, היה כל הזמן הולך איתם. מתה, אין מים. מה קרה? מה זה מה קרה? מרים, זה היה ברז של מרים, מרים הלכה, לקחה את הכל. נסגר הברזים, אין מים. רואים שמרים הצדיק, הוא נותן לך לשתות, אתה שותה בזכות מרים. כאשר מת אהרון, אהרון הכהן, הסתלקו עננים, עמוד הענן שאיר לפניהם, הרג נחש ועקרב, אותם מעני כבוד, הכל הלך, מה קרה? מה זה מה קרה? אהרון הלך, מה אהרון? מה קרה שכה עושה? מה זה שכלה אהרון? לא, בזכות אהרון. בזכות אהרון אתם זוכים לענני כבוד. אהרון אחד, ואתם 60 ריבו, הכל בזכות הצדיק הזה. שתבינו מה זה צדיק, מה הוא יכול להשפיע על העולם. יעקב אבינו, הוא בא למצרים, עלה הנילוס. הרבה זמן לא היה להם מים. איכשהו בא יעקב, הנילוס עלה לקראתו, והשקע את כל, הוא עלה ממש בצורה נדירה, השקע את כל אדמת מצרים. זה היה עם הרעב. איך שהוא הגיע, אז נהיה פסק הרעב, והגיע הסבא, שנות הסבא. לכן פרעו שאל את יעקב, כמה שנחייך? מחם ספעינג, מה אתה אכפת לך? תשאל כמה אני? הוא ראה אותו זקן. זקן אומר, זה בא לכאן עכשיו, הביא לנו ברכה. עכשיו הוא ימות, עוד פעם יהיה רעב וצרות. תעשה טוב, וכמה יש לך עוד לחיות? תהיה איתנו, כמה תהיה איתנו עוד? הוא ראה אותו שעוד מעט רגל כבר בחוץ, הוא אומר, אל תדאג, אל תדאג. אל תדאג, אל תראו אותי ככה.
מעט היו שנחיה ורעים, אבל אני, היו צרות, הצרות עשו לו את הזקנה, אבל הוא בסדר, הוא יחיה איתה. תרגע. שרה אמנו הייתה עקרה, לא רק היא הייתה עקרה, הרבה עקרות. כשנפקדה שרה, הרבה עקרות, כל העקרות נפקדו גם כן. איך זה? מה הקשר? מה זה קשור? זהו. הצדיק פותח שערים, שערי מים, שערי עננים, שערי זיווגים, שערי בני, הכל. לכן לפעמים במשפחה, הכל תקוע, תקוע. פתאום אחד ככה פותח את השער וכולם אחריו. זה, יש מצב כזה. זה כוח של צדיק, הצדיקים. לבן, גם לבן, הפרשה. הודעה שהצדיק הביא לו ברכה. ללבן לא היה לו בנים, אלו רק בנות. וגם לא, גם היה עני, לא היה לו כלום, לא היה שום דבר. ויום אליו לבן ליעקב, אמנם מצאתי חן בעיניך, ניחשתי ויברכני השם בגללך. רש"י אומר, כשבא יעקב נפקד לבן בנים, אז, וחז"ל מוסיפים, כשבא יעקב נתמלו הבארות, נהיה ברכה בעיר, צדיק בא לעיר, נהיה ברכה. לבן רצה להרוג את יעקב, לבן רצה להרוג גם את אליעזר, אבל הוא מודה, הוא מודה שהוא רואה איש אלוקים, הוא בא לכאן, ברכה נהיה, מים, בארות, נהיה לו בנים, אז אפילו רשע, בעל כורחו, עונה אמן, אתה רואה? אתה רואה מה זה צדיק, מה כוחה של הצדיקים? זה רבותיי. כן, וזהו, פנה זיווה, פנה הודה, פנה הדרה. אנשים לא מרגישים איך, היו כמה צדיקים כאלה, אחרי שנפטרו פתאום צרות, בעיות, מה קרה? מה זה מה קרה? הצדיק היה פה, הוא הגן על העולם, הוא מנע הרבה פגועים, הרבה צרות. אנשי אמונה עבדו. ואז מתחילים הבעיות, לדעם, אתם מרגישים את זה? אחרי מות קדושי ממות. אחרי שצדיק הלך, אתה מתחיל להגיד, וואי, חבל עד אבדין, כשהוא היה, איזה יופי היה. הכירו, אפילו הגויים, הגויים במרוקו. הייתי כאן פעם שם. אומר וואלה, כלומר, תשמעו, מאז שהיהודים הלכו לא ראינו גשם, לא היה, איך אומרים, יש איזו מילה ככה. אומר, כשהם היו, אתה היית מרגיש, זה משהו אחר לגמרי. משהו אחר. הנה המלך, הולך לקחת את הצדיק, רבי יהושע פינטו, להכתיר אותו על, למה? למה אתם חושבים עושה את זה? הוא ריפא אותו. רופאים אמרו לו שלא את המחלה, הוא בא, אין לך כלום, הכל, ואין לו כלום. ואמר, אתה יודע מה, תבוא, תבוא. לא נמצא, הוא לא גר שם, בא לבקר, רב ראשי, תן לו מזכורת, תן לו כבוד, מלך גוי. אז הם מעריכים, אני זוכר, הגויים, הם מבקשים ממני, רב, תבוא, תבריך אותנו, תבריך את העסק, תבריך זה. אנשים מאמינים, באמריקה, בכל המקומות, הם מאמינים, מה זה? צדיק, כמה הם מוכן מתרום לצדיקים, פותח עסק ומביא רב, בוא תעשה שתפתח, תעשה שיהיה ברכה במקום הזה. זה כוח. אברהם אבינו, כשהוא נפטר, הספידו אותו, אב המון גויים, הספידו אותו כולם. אוי למדינה שעבד, מנהיגה, אוי לספינה שעבד כברניתה, כולם ידעו אברהם אבינו, הוא היה, הביא להם את כל העושר והעושר והכבוד. אז זהו, לכן לא היה צריך להגיד, כשאברהם אבינו יצא, לא צריך להגיד את זה, הוא זיווה. כולם ידעו, יודעים שאברהם אבינו, הוא הציל את העולם. אותו דבר יצחק גדל אצלו. אבל יעקב, התורה צריכה ללמד אותנו, כי אנשים לא מכירים, חושבים זה סתם יושב בלימוד, לא, אף אחד לא מכיר אותו. לא, בזה שהוא לומד תורה, הוא מגן על העולם. לא רק על ארץ ישראל, הוא מביא סבא. היה בגמרא בבא מציעא פ"א, מספרת, כשנפטר רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי,
הוא לא נפטר. הוא היה יושן, אתם יודעים. היה במשך 20 שנה, הוא היה רק בשביל המיטה. שואלים אותו שאלות ועונה, הוא כבר, הוא לא חי, אבל הוא חי. הוא עונה, עונה שאלות, הכל. קיצור, לא נעריך בזה. אז היה, יצא לו איזה תולעת מהזה, כיוון שהוא שמע איזה, עד משהו, לשון הרע, ולא מחה. ואז אמרו, זה צריך לקבור אותו. אז איפה קברו אותו? אל אנשי עכבריהם, הם רצו שיקבירו אותו אצלם. למה? באו בטענה, כל אותם שנים שהיה שוכן בתוכם באלעזר, אחרי שהוא נפטר, אומר, לא היה חיית טרף, לא היה מרעין בישין, לא היו מחלות, היה מגן על הדור. רבי אלעזר יושן, יושן, רק יושן. לא לומד, הוא רק יושן. הוא מת, אבל הוא נמצא. אז רוצים לקבור אותו אצלם, כי הוא יגן עליהם, והצדיקים במדתם קוראים חיים. עד שזה ערב כיפור שהיו עסוקים, אנשי עכבריה העלו, זאת אומרת, היו עסוקים, ובאו והעלו אותו למירון, להיות לקבור ליד אבא של רבי שמעון בר יוחאי. אז הם הכירו מה זה צדיק, רבותיי, לדעת, מה זה גודל של תורה, אדם שלומד תורה, כמה זה מגן, כמה זה עושר, כמה זה, כמה נחת להקדוש ברוך הוא. אז הגמרא אומרת, מן דאמר, מה יענו רבנן, זה אפיקורס. אדם אומר, תגיד לי, מה עושים אלה הבטלנים? סתם לומדים, שיכול לעבור לך צבא. דע לך, אתה כופר, אתה אפיקורס. אין לך חלק על העולם הבא. מה הקשר? מה הקשר? אז מסבירים את זה בצורה. היו שני אנשים. שניהם היו באותו עסק. שני אנשים האלו היו קובעים את עם התורה. היו נותנים צדקה. הכל, הכל אותו דבר. הגיע לעולם האמת, האחד שם אותו בגן עדן, והשני גהנו. הוא אומר, תגידו לי, מה קורה? אומרים, זה עולם האמת, זה עולם השקל, גם פה יש אפליות, גזענות, למה? אנחנו אותו דבר, אותו דבר. אמרו לו, מה תשמע, אתה קיימת מצוות, כן? אני עשיתי מזוזה, ברית מילה, עשיתי הרבה מעשרות, מה? למה ככה? למה גיהנום? הוא אומר, נכון, עשית. מי הקדימני ואשלם לו? אתה עשית מזוזה לפני שקיבלת בית? עשית ברית לפני שקיבלת בן? אתה חיסרת לפני שקיבלת פר תבועה ופרות? אתה קיבלת, נתת כזה קצת, אבל אתה, נתנו לך. אז מה אתה רוצה? עבירות עשית? צריך לשלם, יאללה, גיהנום. אומר, בסדר, אין בעיה. אבל למה חבר שלי אותו דבר? למה ככה? אומר, חבר שלך הוא חסך. חסך, היה לו בנק, כל דבר היה, הוא לא בזבז. הוא לא, במצוות שהוא עשה, הוא שלח אותם אקספרס לבנק בעולם הבא. אז איך הוא חי? איך הוא חי? אתה, גם הוא, יש לו אישה, יש לו ילדים. איך? מאיפה זה? הוא אומר, הצדיק הזמין אותו במלון של הצדיק. הצדיק אומר, לחשבוני, אני מפרנס את כל האנשים האלה שמאמינים שהצדיקים הם מפרנסים. אפילו פי שהצדיקים לא עובדים, לומדים תורה, כמו שבת. צדיק בחינת שבת. שבת, עובדים בשבת? לא. יש כסף בשבת? לא. רק הוצאות, הוצאות, מתענגים, לא עובדים ולא כלום. אבל השבת היא נותנת ברכה. כת שבת לכל מיני חכים מקור הברכה. האישה מביאה פרנסה. האישה לא עובדת. אדוני, האישה נותן לך פרנסה. איך היא פרנסה? ברכת השם היא תעשיר. אתה יודע מאיפה הברכה? אתה חושב אתה עובד, יהיה לך פרנסה? פרנסה זה ברכה. לכן, הצדיקים, זה מה שכתוב בשביל... כל העולם כל ניזון בשביל חנינה בני. וחנינה בני די לו בקו חרובים מערב שבת ערב שבת. מה זה בשביל? בשביל, בשביל שלו, בצינור שלו, שהוא מביא, בדרך הצינור שלו, הקדוש ברוך הוא מביא, מוריד את השפע ואת הפרנסה בזכות הצדיק הזה. אז אתה חי על חשבון הצדיק. ומה עם המצווה שלך?
אקספרס, כל זה שכר מצוות בעמלקה, אל תבזבז אותם. אבל אתה שלא מאמין, אתה אומר מה החכמים האלה, מה צדיקים, מה ברוך הוא עושים, אתה לא מאמין שהוא יכול לעשות משהו. אז בבקשה תסתדר לבד, תסתדר לבד, בבקשה תאכל, תאכל את, את עולמך בעולם הזה, כשאתה מגיע לאותו עולם אין לך כלום. כן. פיקודי השם ישרים משמחי לב. הוא אומר, פיקודי השם ישרים משמחי לב גם ביום וגם בלילה. יישר כוח. כן, אז הרב חיים קניבסקי היה במלחמת המפרץ. הגאון הצדיק, מורנו, מגן הדור, רב חיים קניבסקי, את אותו נבוכת נצר שהיה בעיראק, הוא שלה וטילים והיו מסכות וכל. בחיים אמר לא לדאוג, בבני ברק בירושלים לא לדאוג, לא יהיה כלום, לא צריך לא מסכות ולא זה, זה לפורים תעשו את זה, כלום. היה אחד שהיה צריך להתחתן ועשה, בא להזמין את הרב, הרב עשיתי בבני ברק את החתונה. איפה בני ברק? אמר ג'בוטינסק, לא, זה לא בני ברק, זה שם אין, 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 בשמר אין ביטוח. אז אותו יום יעביר את זה לתוך בני ברק, הוא פרסם בעיתונים, וביקש מהרב שיבוא, הרב אומר, אני אבוא, תביא סטנדר ואני אהיה שם. והיה שם בתוך החתונה פתאום, הזעקה, כולם רצו לצאת, לא לפחד, שום דבר, לא יקרה כלום, לא לדאוג. זה צדיקים שומרים, אומר איש, מה יש בבני ברק בירושלים? זה תורה, יש תורה, אומר לא לדאוג, לא לדאוג. וכך רואים הרבה ניסים נפלאות. כן, אז אנחנו קצת ניכנס לפרשה קצת. רבקה אומרת לעשו, סליחה ליעקב, יעקב, בני היקר, עשו, הוא מתכנן להרוג אותך. קום ברח לך אל לבן. וגם יצחק אותו דבר אומר ליעקב, קום לך לבית בתואל וקח אישה מבנות לבן. לאן? הוא צריך לעיר מקלט. איזה עיר מקלט? אצל לבן זה עיר מקלט, זה סכנה, פעמיים סכנה, סכנה כפולה, גם רוחניות גם גשמיות, שתגיד לו תלך לישיבה. וגם יצחק, והוא שולח אותו לבית לבן, מקום של אבי אבות הרמאים, אבי אבות המחשפים. זה מקלט, שם שולחים אותו? ועוד, מדוע באמת יעקב אבינו לא קיים מצוות אביו מיידית? הוא אומר לו, לך תתחתן. הוא היה כבר לא צעיר, בגיל 63. אז הוא לא צעיר. תלך להתחתן. לא, הולך לישיבה. מה אתה הולך לישיבה עכשיו? מה עשית עד עכשיו? לא למדת? עד עכשיו מה היית? למדת, מספיק, יאללה. עכשיו התחתן. הולך לישיבה. למה? כתוב, ויעקב עבד ברחל 7 שנים. הוא אומר, כימים אחדים צריך להיות כמו 70 שנה לעבוד אצל לבן. הייתי ביום, מחל אני חורב, קרח בלילה, ותדעי שנה מעיני, והחליף מזכורתי, עשה תמונים מהרמאויות. כלום, זה עבר כמו, מה, איך יכול להיות? צריך להגיד, היה עד שעברו 7 שנים. והוא, מה התשובה? אומר הבן קוטלר, מביא את זה רב שמשון פינקוס. אומר, יעקב אבינו, הוא הבין שכדי להתחתן, נשים חושבים, יאללה, זה היה כסופרמרקט, מציעים לו הצעה, יאללה, תיקח, תחתן, הכל בסדר. אומר, אתה צריך להכין את עצמך, איך אמר הרב, הצדיק הרב ניסים יגן עליו השלום. אומר, תדע לך, להתחתן זה הרבה יותר קשה מסובך מאשר להיות טייס. למה? הוא אומר, תראה, 50% מהמתחתנים מתגרשים, אבל 50% מהמטוסים לא נופלים. אז זה הרבה יותר קשה, זה יותר מסובך. אנשים חושבים, ככה.
אז לכן, יעקב אבינו, מה הוא עשה? שאלנו, אתה כבר למדת שבגיל 63 יעקב ישתם יושב עלי, מה אתה עכשיו לא הולך ללמוד? מה ללמוד עכשיו? התחתן. הוא אומר, נכון, קודם למדתי משהו אחר, עכשיו אני צריך ללמוד איך אני בונה בית, איך אני נהיה אבא, איך אני מחנך את הילדים, את זה אני צריך הכנה רבתי, עוד קורסים ללמוד. לכן הוא הלך לשבת ללמוד 14 שנה. ושבע שנים, בשבע השנים האלה, הוא הכין את עצמו לחתונה, ואז פתאום אומר, וואי, מה כבר עברו הימים? אומר, כמו ימים אחדים, אני עוד לא מספיק, מה זה להכין את עצמו לבנות בית של עם ישראל שבטיה? זה לא היה פשוט. כך אומר בנו קוטלב. אז יש כאן עוד נקודה. למה הוא היה צריך ללכת ללמוד 14 שנה, מפני שהוא הולך להיות בתוך לוע האריה, בלוע הארי, בתוך לבן הרשע, איך הוא לא התקלקל? הוא יכול ליפול. לכן הוא אומר, אני חייב לעשות זריקת חיסון נגד השפעת, נגד ההשפעות הנוראות שלבן יכול להשפיע עליי. אני הולך לעשות חיסון. איפה עושים חיסון? בישיבת שם ועבר, שם אתה לומד להתחסן. כאשר אחרי 14 שנה, רבותיי, שהוא למד תורה, כשיצא משם, מי קיבל את פניו? הדבר הראשון שהוא קיבל זה באליפז, אמר לו, יש לי כיבוד, מצוות כיבוד אב, צריך להרוג אותך. הוא אומר לו, נכון, אבל אתה יודע, אתה תלמיד שלי. אומר, אבל מה לעשות? אנחנו מושים נפש בשביל כיבוד אב. אבא אמר, זהו. הוא אומר, טוב, תשמע. היות ואתה תלמיד שלי, תשמע בכל הרב שלך. אתה יודע, מה שאבא שלך אמר, אין מה לעשות נגד זה. אבל אני חשוב כמת. בוא תיקח את כל ממון. הוא היה עשיר גדול. הוא בא יעקב, אבינו, מהבית שלו, מבית של עושר, הביא איתו, הכל עושר גדול. ואמר לו שקח את כל הכסף שלי ואני חשוב כמת, זה נקרא שהרגת אותו, קיימת את מצוות אביך. הפשיט אותו כיום היוולדו. הוא הלך ככה בלי כלום. ככה מרן רבן עובדיה יוסף זצ"ל היה מספר את זה, והיה אומר, המדרש אומר את זה, הוא הלך שם זימה לו לעבור יד הנהר וראה בגדים בשלוליתו של נהר. מותר לקחת אותם. היה שם איזה גוי, הגיע לנער, והקדוש ברוך הוא ככה לקח אותו, ובגדים השאיר אותם כדי שיבוא יעקב. יעקב לקח את הבגדים וככה הוא יכל ללכת, לא הולך להיות בלי בגדים. אז זה, הרבותיי, זה המתנה הראשונה שיעקב קיבל אחרי שהוא למד תורה. זו תורה וזו שכרה. בואו נתקדם. כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע ויחרן, ויפגע במקום, וילן שם, כי באה השמש. מה זה ויפגע במקום? הוא הגיע, היה מבולבל, בן אדם, נהיה עני, מה יעשה? הגיע לחרן, חרן זה בטורקיה. הגיע לשם, אומר, וואי, אני לא התפללתי, עברתי במקום שהתפלל בו אבותיי, עברתי ליד הר המוריה, ואני לא התפללתי. איך אני... נו, מה הבעיה יש לך? תתפלל עכשיו. מה צריך מניין? לא היה מניין שם בין כך. נו, מה הבעיה? לא, אבל צריך בית הכנסת. צריך בית הכנסת, תתפלל. איפה בית הכנסת? מקום שיתפלל בו אבותיי, שם אני צריך להתפלל. נו, אתה... הוא היה בגיל 77. זה מבוגר. והלך דרך ארוכה. אחרי 14 שנה לא ישן. אז נו, מותר לך, אתה אנוס. אומר, לא. יש אצלנו בישיבה איזה רב, כשהוא היה חתן. החתונה הייתה בבני ברק, הגיע לירושלים, ונזכר שלא התפלל ערבית. היא לא התפלל ערבית. חתן, אומר, מה, מצווה ראשונה, אני אפסיד אותה בתור חתן, ככה.
אז הגיע לזכון מוישה, השתיב לך שמה, שמה בדרך יש מניינים. למזלו לא היה מניין. חיכה, חיכה, שתיים, שלוש בעלה לפנות בוקר. והקלה מחכה, אבל ערבית, צריכים להתפלל ערבית. ואז מה עשה? הזמין מונית, והמלה נהג, תשמע, תפעיל את המונה, בוא תשלים מניין, היה חסר עשירי, תשלים מניין. וכך הוא התפלל עד שעה מאוחרת. נו, אתה אנוס, חתן פטור, מה? לא, לא יכול להיות. יעקב אבינו אומר, אני לא מוותר על תפילת ערבית ללכת, והוא יסד תפילת ערבית, ללכת למקום שיתפלל בוטל. עוד הפעם כל הדרך הזאת? אל תדאג. הוא רק החליט ללכת, פתאום קפיצת הדרך, והגיע באותו רגע, הגיע להר המוריה. קפיצת הדרך, והפגע במקום. ומה קרה? ופתאום נהיה חושך. שקע השמש שעתיים וחצי לפני הזמן, כמו היום, עכשיו, באחד וחצי בערך, פתאום חושך מוחלט. אבל חושך זה לא רק במקום הזה, כל מזרח התיכון נהיה חושך. חושך. ופתאום נכנס לפחדים, הוא נמצא במדבר, לא היה מיושב. מדבר, נחש ועקרב, אוי ומה לעשות, פוחד, הוא לא רואה כלום. אין, לא היה כלום. לא היה ירח, לא היה כלום. מתחיל למשש עד ש... מה יעשה? מצא איזה אבנים, שם אותם על ראשו, אין לו ברירה. ישן, מה אתה ישן? אתה ישן במקום מסוכן, שמעת? 14 שנה לא ישנת, עכשיו אתה ישן, עוד לילה חטלתי שם. לא, הכל חושך, מה הוא יעשה? פחד פחדים. שם לו כמה אבנים, התחילו לריב האבנים האלה, עלי יניח צדיק ראשו, עלי... מה זה אבנים רבות? ממתי שם לו דבר כזה? מישהו ראה קריות רבות? מה פתאום? אלא, האבנים האלה רצו, כנראה זה היה איזה גלגולים, ניצוצות של קדושה, שרצו שהצדיק הזה יניח ראשו ויתקן את הניצוצות שבאותם אבנים. יש בכל דבר, אפילו באבנים יש גלגולים. זה מה שהוא רצה. אבל פתאום הוא ישן ואז הוא מתחיל לחלום. זה היה ליל תשעה באב, ומראים לו את החורבנות, בתי המקדש, את השואה, את התא הגזים, את האנקוויזיציה, ריבונו של עולם, והוא מלא פחדים, איזה צרות. הוא אומר, מה זה? זה תורה וזו שכרה, ישבתי ללמוד תורה, עכשיו ככה, הקדוש ברוך הוא עושה לי פחד, לא יודע כלום, לילה, הוא לא יודע איפה הוא נמצא. הכל חושך מוחלט, ופחד, לילה, זה נורא. איך רבותיי, אדם מצב כזה, מה הוא צריך להגיד? ריבונו של עולם. מה זה, בשביל מה? למדתי תורה, תפנק אותי, אל תדאג. כאילו שהוא פינק אותו. הוא פיה פינוק, הוא אומר לו, תישן. למה נישון? פה ישנים, מותר לישון. אכן, יש השם במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. הוא אומר, אם הייתי יודע, לא הייתי ישן. לא, הקדוש ברוך הוא רוצה לנסות אותך. איך אתה מרגיש? לקחו לך את הכסף, אתה עני, ופתאום אין לו אישה. הוא הולך עכשיו להתחתן. לבן הזה הרמי, מה, בלי כסף? איך הסתכל עליו? הוא כבר צפה מה שעתיד להיות, ובאמת כך הוא עשה, 14 שנה עבד. עבד כמו מצאת החמה, מצאת הנשמה. אז הוא אומר, מה אני אעשה? הוא אומר, מאין יבוא איזה סיינה להרים, מה זה להרים? להורים. ההורים אומר, אבא שלי היה אליעזר בא עם 10 גמלים מלאים אבנים טובות וכל טוב ותכשיטים וזהב והכל, וגם ככה בקושי נתנו לו. אני אלך, מה יהיה? מי ייקח אותי? מי יתחתן? מאין יבוא עזרי? עזרי זה העזר, עשה לו עזר כנגדו, מאיפה יבוא לשידוך? מי יתחתן איתי? אז אחר כך אמר רגע אחד, הוא תיקה, אז הוא אמר, עזרי עם השם, מה זאת אומרת? מה אני דואג? עזרי עם השם. הקדוש ברוך הוא לא ינובו לא ישן. הוא קיבל ביטחון, קיבל עוז, ואמר לא לפחד. ואז הוא תיקן תפילת ערבית. מה זה תפילת ערבית? בחושך הזה, אמת ואמונה, לא באמת אמת ואמונה, אמונה וביטחון. בזה שעת החושך הוא התגבר על עצמו ושרד, אומר לא לפחד. לקחו את הכסף, השם ייתן. התחתן, השם ייתן.
ומה הקדוש ברוך הוא עשה? הקדוש ברוך הוא נותן לו ברכות אדירות, אומר לו אז, והנה אדוני ניצב עליו ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך איתננה וזרעך, והיה זרעך כעפר הארץ, ופרסת ימה וקדמה, וצפור ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה, בזרעך, והנה אנוכי עמך, ושמעתיך בכל אשר תלך, וכו' וכו'. ברכות כאלה נפלאות. אז יעקב אבינו, אחרי כל החושך, אחרי כל הצער, כל החורבנות, כל הדברים האלו, הוא אומר לו, אל תדאג, אל תדאג. למה פתאום נהיה חושך? רציתי שאתה תישן פה. למה לישון? כדי שאני אתגלה אליך ואברך אותך את הברכות ואראה לו את כל העתידות. זה כוח שבן אדם לפעמים רואה לא הולך. לא הולך, לומד תורה. יש כאלה בסמינר אומרים, תשמעו, אתם תחזרו בתשובה, אתם תהיו עשירים, אתם תהיו בריאים, יהיה לכם עבודה, יהיה לכם. הוא חוזר בתשובה, מפטרים אותו מהעבודה, ופתאום זה נופה וזה ככה. הוא אומר לרבנים האלה, משקרנים, מה זה, איפה, מה? לא, הקדוש ברוך הוא באמת, בהתחלה הם רואים אורות, אורות אדירים. אבל אחר כך, הקדוש ברוך הוא לוקח את האורות, נהיה חושך, תסתדל לבד. ופתאום מתחיל, איפה השם? עכשיו תסתדל לבד. שמנסה אותך במצבים האלו. הקדוש ברוך הוא ניסה את יעקב במצב הזה. הוא היה צריך לחזור מטורקיה, מחרן להר המוריה. הוא היה מוכן לעשות שוב כל הדרך, זה כמה שבועות. אבל הוא עשה את זה כשהוא אמר, אל תדאג, קפיצת הדרך. רק את הרצון. ואחר כך פתאום רואה צרות. אל תדאג, זה ברכות. רואה, מה שאתה רואה, אתה אל תפתח בהקדוש ברוך. אבל דבר אחד אומרים לו, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. מה זה הסולם הזה? והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים. מי זה המלאכים האלה? המלאכים האלה שהם רואים את יעקב, דיוקנו של דמותו של יעקב אבינו חקוקה בכיסא הכבוד, והם רואים יעקב אבינו זוהר ובאים לראות אותו. הנה יעקב, הנה הוא כאן, הנה. מה זה הסולם הזה? הוא אומר, תדע לך, יעקב, יש לך ייחוס גדול. אתה בן נכד, בן של יצחק ורבקה, נכד של אברהם ושרה, אבל התורה אינה ירושה. תדע לך, זה העולם הזה כמו סולם. אתה יכול לעלות עד השמיים, ואתה יכול לרדת עד הארץ. הכל תלוי בך. אתה רואה, אפילו מלאכים עולים ויורדים. למה? חזק ברוך. למה בליל שבת אומרים שלום עליכם, צאתכם משלום? למי אומרים את זה? למלאכים. מה מלאכים צריכים להגיד להם שלום? מה יש להם? תאונות? מה יש להם? מה הבעיה? שלום זה, אתה מברך בן אדם, צאתכם משלום, שיהיה לכם. זה בן אדם נוסע, אתה אומר לו, יאללה, שיהיה נסיעה טובה, שלא יקרה כלום, לא יהיה, לא יהיה איזה מטוס. הם לא נוסעים לו מטוס ולא בשום דבר. מה התשובה? גם מלאכים יכולים ליפול, כמו שראינו, נפלו חטו מבנות הארץ. גם מלאכים, גם הם צריכים את הברכה האלה. אז המלאכים עולים ויורדים, ואומר, תדע לך יעקב, לא יעזור לך כלום, לא יעזור לך שום דבר. אתה עכשיו מתחיל את החיים שלך. אתה יכול לעלות למעלה למעלה, ואתה יכול, הן בקדושיו לא יאמין. אתה לא יכול לדעת שום דבר. אתה חייב עכשיו להתחיל לעבוד על עצמך. אתה עכשיו נמצא אצל לבן. ותדע לך, אצל לבן אתה בניסיון גדול. אתה חלילה יכול ליפול ממעשיו הרעים, וזה ניסיון גדול. אבל אם אתה תחזיק מעמד ותצליח ולא ליפול, תיקח ביטחון, צדיק באמונותו יחיה, אז אתה תהיה יעקב אבינו. אתה תקבל את הברכות, יעשיו לא יכול עליך, כשהכל כל יעקב. זה רבותיי הניסיונות. גם אחרי שאדם נותן צדקות ולא מתור, פתאום באים עליו ניסיונות. אל תדאג, זה רק ניסיון. אם תעמוד בזה, אתה תראה אורות. אתה תראה ישועות, רפואות, בעזרת השם יתברך. נזכה לגאולה שלמה. אמן.
בניין בית המקדש, שיבנה מהרה בימינו, אמן.